מחזיק לפניי מסמך של האו"ם, New World Order, סדר עולמי חדש של האו"ם בין השנים 2021 עד 2030. לא תאמינו מה שתשמעו, תתכוננו, קחו אוויר, תנשמו, אל תתייאשו, יש אלוהים למעלה. בין השנים האלה תהיה ממשלה עולמית אחת, מטבע עולמי, בנק מרכזי עולמי, צבא עולמי אחד, סוף הריבונות הלאומית, סוף כל הריבונות הלאומית, סוף כל הרכוש בבעלות פרטית, סוף התא המשפחתי, סילוק אוכלוסין, שליטה בגידול האוכלוסייה, חובה מרובה בחיסונים, הכנסה בסיסית אוניברסלית, הכוונה משכורת צנע, מיקרוצ'יפ לרכישה, נסיעות, מעקב ובקרה. הממשלה תגדל את הילדים, בתי ספר ואוניברסיטאות בבעלות ממשלתית, סוף התחבורה הפרטית